וידויים של נערים. תסתכל מצלמה עליך. איפה אתם עובדים? חדר אוכל. תודה רבה. מדהים. אנחנו עובדות ביד. רגע, שנייה, אני אעשה את זה. בטח יש לי פרצוף של דבילי. סרטון אורן. אני עובדת במועדון ב' ואני עובדת במועדון א'. בואו ספרו לנו על מקרה שלא ראיתם, לא שמעתם, לא ערכתם אולי. לא תפתיעו מריחים, אותנו. זה תמיד כדאי לא להריח. מטפלות אומרות להריח אם יש לילדים קקי. ואז אני אומרת להם, אוי סליחה, אני מצוננת, אני לא מריחה כלום. אז נפטרת. תמיד כשמישהו הולך בחדר אוכל עם איזה מגש ואז הוא מניח אותו לא טוב והוא נופל, אז אסה לי, הוא קורא לאחד העובדים לבוא לנקות את זה. אז תמיד אני וליאור כזה זה לא שם אפילו. טוב, אז כל בוקר, לדוגמה, שיש ארוחות במועדון, אז מצטברים מלא כלים של כל הילדים, ואז יש מין כזה שאלה, מי עושה את הכלים? ואף אחד לא באמת רוצה לעשות את זה, אז אתה מין כזה בורח, פתאום כזה, אוי, הילד ברח עם הכדור, ואתה מתחמק מהעניין. ספרי לי על המקרה הכי מוזר שהיה לך עם אחד התינוקות. אוקיי. צעצוע נעלם. לא ידענו איפה הוא. אחרי כמה דקות מטפלת קוראת לי, אומרת לי, מצאנו אותו בקקי של אחד הילדים, כנראה הוא אכל אותו. יש ילד אחד, תמיד הוא בא, מדבר כאילו אנחנו לא שומעים, כאילו אנחנו חרשים, כאילו זה אני רוצה בבקשה עם טונה וגם שמנת וגם מלפפון. זה נכון. כשמישהי באה לפה, עכשיו היא באה לפה ב-10, מאז שאני הגעתי, עד 2, בסדר? שזה מתי שאנחנו סוגרים, ונשארה עוד קצת, תוספת. תענית אסתר, סבבה? נשארה, לא זזה, ממאנת לזוז מהמקום. ב2:30 היא באה עם שקית, אני לא צוחקת, שקית זבל, מלאה בקקי של אחד הילדים. ואז אומרת, אני יכולה הנחה בבקשה? לא, את לא יכולה. אני יושבת בשולחן המדריכות, מסתכלת על הילדים, פתאום אני קולטת ילד ככה, יש לו שיער ארוך כזה, הוא עושה ככה. אכל את הכינים שלו, אכל! לעס ובלה. יש בזה הרבה חלבון. יש לכם איזה מקרה אולפניסטי מוזר? הם באו והם הלכו לים, ואז הם ראו אותי סוגרת, ואז הם כזה, Oh, what is it? I can't believe, what is it? ואני כזה, it's a second hand store. It's open up now, I'm closing. Can I just see? Can I just take a look? I've never been here, I just want to take a look. הייתה אולפניסטית אחת, היא באה בארוחת ערב ונכנסה למקרר במטבח וזה. ואז מי שעבד באותו יום בא ואמר לה, סליחה, את לא יכולה להיכנס לפה, אסור לך וזה. ואז יום אחרי זה היא באה, ואנשים אחרים עבדו בערב, והיא באה למי שעבד, אמרה לו, אני מצטערת על מה שעשיתי אתמול במקרר עם המלפפון. והוא מסתכל עליה, זונה. זונה. כי הוא לא ידע מה קרה אתמול. היא בסך הכל רצתה מלפפון מהמקרר. יצא לכם לחרטט עובד אחר, או לקוח? כל כך הרבה פעמים. אם בא עורב ושואל איך הילד, והילד שלו נוראי, אז אני מחרטטת אותו שהילד שלו מקסים, מלאך קטן, מתוק, איך אני אוהבת את הילד שלו. ותכלס הילד אוכל לגו שאף אחד לא רואה. איך אפשר לדעת שמי שנכנס לחנות לא מתכוון לקנות שום דבר? יש את האלה שבאות עם מלא ילדים, הולכים לשחק כאן, עכשיו ילדים שהופכים את הסלסלות, מעיפים את כל הסרטים, מעיפים, משחקים, כאילו זה הפוטות שם, כאילו זה הבית שלהם. והאימהות יושבות להם, כאילו הן הולכות רגע לעשות סידורים, חוזרות, יש פוגרום, נשברות 50 צלחות, כל צעצועים, פתאום צעצוע בתוך הפינת חי, כאילו דברים הזויים. עכשיו בסוף זה תמיד יקרה, אבל אתה יודע, אנחנו לא באנו לכאן לקנות, אנחנו לא קונים כלום, אני יודע. או שזה... מה יש לכם להמליץ לעובדים הבאים? אל תעבדו במועדונים, עדיף רפת, זה אותו סירחון. אל תלבשו את הבנדנות. יש בהם קינים. פשוט לא לבוא, לא לבוא. פחות. אל תבואו לכאן. יש לעבור לעבוד בפורטון. קינים. אכל את הקינים שלו. יש קינים בבנדנות.
תסדרי כי אחריו. עם הקינים. עם הקינים. קינים, אז זה קינים. קינה, קינה, לא, קינה. אני מכיר אולפנים ספרים, כי הם מדברים יותר חוץ מקיבוצים פה. לא פספוסים, זה אמור להיות.